נחמן שי, המחנה הציוני, יושב ראש השדולה ליחסי ישראל ארצות הברית. שנדבר אולי על נגיד מילה גם על זה, יניר קוזין כתבנו, שלום גם לך, יש כבר תגובות של עדיין לא, אבל בעיקר בגלל שזה קרה משהו כמו חצי שעה האחרונה, ואנחנו נראה באמת ננסה לאסוף כמה תגובות, גם מצד שר הביטחון, בגלל שזה עדיין קורה בשטח, כלומר רמת הכוננות הועלתה וכן הלאה, צריכים להמתין קצת, אבל אנחנו נביא את הדברים במידה ויהיה. כן. בצפון קורים דברים לא טובים. החיזבאללה חזר או חוזר מלא מרץ מהמלחמה בסוריה. הוא אמנם איבד כ-8,000 לוחמים, אבל הוא התנסה במלחמה אמיתית. גם משופע באמצעים עכשיו, כי זה ברור שאיראן הצליחה להעביר אליו. אנחנו חסמנו חלק מהמעברים של הנשק, אבל חלק בטח עבר. אז מצבו בסך הכל יותר טוב. והוא מחפש זירות, ואיראן עומדת מאחוריו. ועכשיו, האמא או הדודה האיראני לא רחוקה כל כך, היא נמצאת בתוך סוריה, והיא רוצה לא להגיע ממש לקו הגבול, כך שאנחנו, על זה דיבר ראש הממשלה, הוא מדבר בביקור שלו עכשיו בארצות הברית. הצפון הוא כמו שנאמר שם בהיסטוריה, מצפון תיפתח הרעה. ראש הממשלה במשך הרבה מאוד שנים מדבר על הגרעין האיראני, על האיום הגרעיני האיראני, הסכם הגרעיני עם איראן, ובינתיים מה שאנחנו רואים זה כוחות קונבנציונליים שמתבססים בגבול הצפוני שלנו. הוא מדבר על איראן. אז הוא התחיל עם הגרעין, לאחרי שהגרעין הסתיים הוא מיד התחיל לדבר על רשת הטרור ועל הפריסה האיראנית הגלובלית והאזורית, ועכשיו הוא מדבר על הנוכחות האיראנית בסוריה. איראן וביבי זה לא סיפור של אהבה גדולה כמובן, בואו נאמר שזה גם משמש אותו לכל מיני טעמים, בעיקר בזירה הבינלאומית, איראן היא מטרה נוחה, לא שהוא מקבל כרגע הענות לדרישה שלו לפתוח מחדש את ההסכם עם איראן, אבל איראן זה טרגט טוב, זה טוב, זה מקובל, יש מספיק תשתית בדעת הקהל העולמית להסתכל על איראן בחשד גדול, וראש הממשלה בתבונה, בעניין הזה בתבונה, הוא מזין עוד ועוד ועוד את הדימוי התוקפני, החתרני, של איראן. כן, למרות שיש כאלה שמבקרים אותו על כך וטוענים שישראל לא צריכה לעמוד בראש החץ, נכון. בביקורת שלה על איראן ובלחץ בינלאומי על מנת שיפעלו כנגד האיראנים. אורית, נשארנו לבד עוד פעם. ארצות הברית שהייתה נוכח... מה זה נשארנו לבד? ראש הממשלה מסיים עכשיו ביקור בדרום אמריקה ומסביר עד כמה המדינות, מדינות רבות בעולם שמחות לקשר עם ישראל לא, נשארנו לבד בהקשר האיראני. א', אני שמח שהוא מבקר בכל מיני מדינות, לטפח את יחסי החוץ שלנו זה בעיניי מטרה מאוד חשובה. אבל בהקשר האיראן הוא נשארנו לבד, ארצות הברית שהייתה ונשארה, תמיד תהיה תקוותנו הגדולה, לא מוכנה להתאמת בסוריה נגד האיראנים, היא השלימה את המטרה או משלימה אותה בימים האלה של דאש, דאש נמצא במצוקה גדולה, מבחינת האמריקאים זה מספיק, הם לא מתכננים להמשיך ולפעול שם, והם לא עוזרים לנו לבלום את האיראנים, המטרה של ראש הממשלה עכשיו היא אין איראן בסוריה, לא יהיו איראנים בסוריה. אני לא רואה את האמריקאים מתעקשים, והביקור אצל פוטין, את זוכרת, לפני כמה שבועות נועד לקבל את שיתוף הפעולה של הרוסים, הם אמרו נייט. הם אמרו נייט, ובכל זאת כעבור משהו כמו שבוע וחצי, הייתה פעולה שעל פי מקורות זרים, ישראל עומדת מאחוריה בתוך תחומיה של סוריה. אבל לא הסורים עשו, לא הרוסים עושים את זה. עשה את זה צהל, יכול להיות שהרוסים הסתכלו, יקמו את האף, או קיבלו את זה בשתיקה. הרוסים לא מונעים את הנוכחות האיראנית. לרוסים יש מטרה להשמיד את דאש וכן הלאה, בעיקר לבסס את עצמם בסוריה. אגב, את זה כבר קיבלנו. רוסים בסוריה, זאת כבר עובדה. כן, יניר, שר החוץ האיראני זריף, שנמצא גם הוא בניו יורק, אומר היום שאי אפשר לבטל את הסכם הגרעין עם איראן, הם גם מדברים, בוא נגיד ככה, שגורמים צבאיים באיראן, מדברים על כך שישראל תושמד, ולא בטוח שהיא תשרוד עוד הרבה מאוד שנים, אבל הוא מדבר על ההסכם ספציפי, אומר, אי אפשר לבטל את ההסכם הזה, אם זה מה שרוצה, בעצם הוא מתכתב עם מה שראש הממשלה בנימין נתניהו אומר, וגם נשיא צרפת מקרון אומר שצרפת מחויבת להסכם הזה. אז בעצם אנחנו סוגרים כאן את כל החבילה מכל הכיוונים, שר החוץ זריף לא אומר את הדברים סתם, כי כנראה שבאמת לא ניתן לבטל או לסגת מההסכם הזה. את זה אני חושב מבין גם ראש הממשלה נתניהו. הדיבורים על ביטול ההסכם או שינויו, המילה ביטול הייתה בעיקר בשביל להציב את הרף גבוה, כדי שיהיה אפשר ממה להתעלות בו, ולאחר מכן אולי לקבל משהו טיפה יותר נמוך, אבל זה אולי המטרה העיקרית, להכניס שינויים בתוך ההסכם.
אבל גם להכניס שינויים בתוך ההסכם, דינו במידה מסוימת כמו לבטל את ההסכם, מכיוון שאתה משנה את העיקר שלו, דברים כמו להאריך את ההסכם, את הסכם הגרעין, לזמן בלתי מוגבל, או לעוד 10 שנים, זה משהו שהצד שאיתו חתמו את ההסכם, הלא היא איראן, לא יקבלו את זה בחיים. כלומר, צריכה להיות פה גם איזושהי סנקציה, כלומר, צריך להראות איזשהו משהו לאיראן, אם לא תסכימי לשינויים האלה, מכיוון שאנחנו יודעים שאת מפרה, הדברים האלה לא יוכלו לקרות מתוך הרצון הטוב של איראן, וגם לא של המעצמות. והציטוט של מקרון בעצם אומר שארצות הברית, גם אם בסופו של דבר השתכנעה מדבריו של ראש הממשלה נתניהו, וגם בזה אנחנו לא בטוחים ב100%, ארצות הברית אינה לבד, יש גם את אירופה, ולאירופה יש משקל חשוב בהסכם הנוכחי. את יודעת, אתמול ראש הממשלה נתניהו, לאחר פגישה עם טראמפ, תדרך עיתונאים שהיו בניו יורק. ואת יודעת, אנחנו עוד מעט נדבר אולי על הפתיחה של הדברים ועל ההצהרות שלהם, אבל בסופו של דבר אמר נתניהו, דיברנו בעיקר על הגרעין, וזה היה העיקר, ולשאלות הכתבים שאמרו, תשמע, אבל אי אפשר באמת לשנות את הדבר הזה. המעצמות כבר עושות עסקים עם איראן, אמרו, בסופו של דבר יצטרכו לבחור בין לעשות עסקים עם איראן, או לעשות עסקים עם ארצות הברית. טוב, פה צריך כבר להרים גבה, אם ארצות הברית תשים את מלוא כובד משקלה, כלומר את הכלכלה שלה, ותאיים שמי שלא יסכים לשינויים, היא לא תעשה איתו עסקים, זו דרך אולי באמת להשפיע על ההסכם, השאלה אם באמת רוצים לעשות את זה. וגם מה יהיה מחיר של איום שאין בצידו, כלומר, אם ארצות הברית אומרת שהיא תגביל את העסקים שלהם, מדינות שהן בכל זאת מקיימות קשרי סחר עם האיראנים ולא תקיים, אז עד כמה זה יחליש. בדיוק, זה חלק מעניין, וגם כלכלה, אנחנו יודעים בארצות הברית, זה דבר מאוד מאוד רגיש, כלומר, הפעלה של סנקציה כזאת, זה צריך לקרות פה באמת איזושהי הוכחה לכך שאיראנים ברגל גסה מפרים את ההסכם, מה שכרגע כנראה עדיין לא קורה. מצטרף אלינו גם ליאור ויינטרוב, מומחה לארצות הברית, שלום לך. שלום. דובר שגרירות ישראל בוושינגטון. נדבר עוד על הפגישה הזאת שהייתה לראש הממשלה עם הנשיא טראמפ, וגם לפגישה שהייתה לו עם הסיסי ומנהיגים אחרים. אני רוצה בכל זאת לקראת הנאום שלו היום באום. זה נאום שמום, או שזה נאום משמעותי, נבחן את הנאומים בשנים האחרונות של ראש הממשלה בפני הצעות הכללית? טוב, תלוי איפה, איך אתה מרגיש, תלוי איפה אתה יושב ואיך אתה צופה הדברים. האום הוא עדיין אין תחליף לאום, וזה עיקר כוחו. על כל מגרעותיו, לנו כישראלים, הרגע הזה, בעיקר בשנים האחרונות, הרגע הזה שבו המנהיג שלנו עומד ונוזף בקהילה הבינלאומית על כל מה שמעוללים לנו ושמייחדים אותנו לרעה, זה גם מין פנטזיה לאומית כזאת. במיוחד שזה קורה ב8 בערב במהדורות המרכזיות. בדיוק, והנאום הוא באמת, הוא לא לאנשים שיושבים בקהל, אלא באמת לקהילה הבינלאומית, ויחסית למדינה קטנה, אמנם שתופסת נפח מאוד גדול מהחיים של הארגון הזה, אני חושב שהנאום של ראש הממשלה הוא יחסית כן איבנט. נאומים הם טובים כנאומים בלבד, הם לא מייצרים מציאות והם גם לא משנים מציאות, ולכן צריך להתייחס להם בצורה הזאת. היא מייצג את העמדה של מדינת ישראל, יהיו שם אמירות קשות נגד איראן, יהיו שם אמירות מסוימות כלפי התהליך השלום. וגימיקים? תראי, אני חושב יש קונצנזוס, יש אנשים שתומכים בראש הממשלה, יש אנשים שלא תומכים בו. אני חושב שזה שהוא טוב בנאומים, וזה שהוא גם יודע איך להעביר מסר, אז אני חושב שיש קונצנזוס גם במדינת ישראל וגם בחול. ואפשר להתווכח על זה אם זה מכובד או לא, בסוף זוכרים את האיור של הפצצה, זוכרים את התמונה של מפה של אושוויץ, זה דברים שנחקקים. זוכרים את נתניהו עומד ושותק? גם את השתיקתו של העולם. אז זה אמצעי להעביר את המסר, אם זה מחדד את המסר. האם מישהו השתכנע מזה, אני לא יודע, אבל לפחות זה נזכר. הדברים שלו ידבר בפרסית. כן, אבל זה כבר לא הפתעה, את יודעת, אם זה יקרה, אז אנחנו כבר מכינים אותה, אז אולי זה בילד אפ. אתה שמעת אותו פעם מדבר בפרסית? לא, לא שמעתי אותו. אז אתה רואה, אתה תהיה מופתע. אבל הרי שמעתי היום אנלוגיה מעניינת. שמעתי טוויטר מדבר בפרסית. שמעתי אנלוגיה מעניינת מפיו של אלון פינקס, שהיה לשעבר הקונסול הישראלי בניו יורק, שאמר שנאומים ובכלל הפגישות באום הם כמו מתאר אוויר, יש להם ריח מאוד חזק בהתחלה. הם עושים הרבה רושם, אבל די מהר הם מתנדפים, וגם הריח. כלומר, גם הרושם שנוצר לנו, וזה קורה הרבה פעמים, אחרי נאום של ראש הממשלה נתניהו באום, אז אנחנו זוכרים את הפצצה, אבל מעבר לפצצה אנחנו זוכרים משהו, כנראה שלא. וזה כנראה טבעם שלנו. אני דווקא זוכר שבשנה שעברה נתניהו הבטיח, הוא אמר, אתם תראו שאנחנו עומדים לפני פריצת דרך מאוד גדולה. והולך להיות מאוד שינוי. אגב, הנאום של הנשיא טראמפ, הנאום של נשיא אמריקאי, הוא נאום שהוא כן איבן, זה בארצות הברית נהוג שהנאום מייצג מדיניות, ונאום מחייב את הממשל, ולכן דווקא בעיקר הנשיא הזה, שהיחס שלו לארגון האום ובכלל לקהילה הבינלאומית ולמשטרים בינלאומיים, הוא מאוד מורכב, נגיד את זה ככה, זה א', זה איבן, זה מעניין, ובית, זה מייצג את מה הממשל חושב, מה הוא חושב לגבי צפון קוריאה, זה קצת, יהיה לו קצת יותר עומק מאשר ציוץ זה או אחר, מה הוא חושב באמת לגבי איראן, מה הוא חושב לגבי מה שקורה בסוריה, לכן שם יש עניין רב, וזה לא סתם נאום. כן.
מעמדו של האום יורד, אני הייתי שם פעם, אחרי שליאור החליף אותי בוושינגטון לפני הרבה שנים, אבל קצת קודם עוד הייתי באום, המון פעמים חיפשנו איזה גימיקים מהסוג הזה, דווקא ראש הממשלה מאוד יצירתי, אבל אני באמת לא חושב שזאת, זה העניין המרכזי. האום יורד, שוקע, מעמדו הבינלאומי לא חזק מי יודע מה, האמריקאים עצמם, טראמפ עצמו, וכל הזמן הם עצמם עושים שייקאפ, כל הזמן הם מזעזעים את האום, אבל עדיין, זה בסדר, באים לשם, מדברים שם, משתתפים בחגיגה הבינלאומית. אני מניח שראש הממשלה ייכנס עם, יהיה לו את הנוסחה הרגילה שלו, יהיה שם שואה, יהיה הסיפור של העם היהודי, יהיה קצת מהיחסים הפלסטינאים, לא יותר מדי, כי זה באמת במה, זה קצת חלש הקטע הזה, יהיה הרבה איראן, כמו שאמר ליאור, יהיה הרבה איראן, יהיה הרבה בכלל, אני יודע מה, יד, הזירה המזרח תיכונית, הסדר עם כל שכנותינו וכדומה, תוך דילוג כזה מעל הראש של הפלסטינאים. אגב, יכול לעשות שימוש גם בחדירה הזאת של המל"ט. כן, אני חושב שהוא יעשה, הוא ישתמש, מישהו יגיד שהוא גם סידר את זה לקראת האירוע, אין לי ספק שהוא יביא את זה כדוגמה למעשי תוקפנות נגד ישראל, וישמיע איום באותה רוח שהוא ישמיע גם אתמול, שלא תהיה נוכחות איראנית בסוריה. הוא יגיד כולל, את זה. כולל, אני כן. משער שהוא יביא את הדברים של הרמטכ"ל האיראני ושל בכירים כן, אחרים שם. שמאיימים על ישראל. שמאיימים כן, מפורשות כן. בימים הוא, האחרונים. איראן תהיה שם. זה כבר לא גימיק, זה באמת צריך להיות מאוד מדהים. לא, אני לא חושב שאיראן היא המצאה כולה. היא לא המצאה. באיראן יש סכנה למדינת ישראל. זה הדבר אמיתי. כל אלה שנמצאים מכל הצדדים של המפה הפוליטית, או בכלל, גם אנשי מקצוע, מכירים בסכנה האיראנית. אבל יש מחלוקת, האם זה מיידי, האם זה ברמה כל כך גבוהה וכדומה. וכאן אנחנו רואים קבוע את ראש הממשלה מתעמת עם ראשי מערכת הביטחון. היה כבר אירוע בעבר שדווח עליו, כאילו הוא נתן פקודה מסוימת שהם הסבירו שהם לא הולכים או לא יכולים לבצע אותה. וגם עכשיו, כשהוא הציע לבטל את ההסכם עם איראן, הקולות שנשמעו מתוך קהיליית המודיעין והממסד הביטחוני בישראל הייתה, רגע, במה מחליפים? נניח שיבטלו אותו. נכון. נניח שזה יצליח. אז מה יבוא במקומו? כלום. כי לא יצליחו להגיע מחדש להסכם בין ששת המעצמות והאיראנים על הסכם אחר. אז כן. זה תמיד אותה השאלה, מוטב ההסכם הרע מאשר אי הסכם כן, בכלל. כן, נדמה שגם עמוס ידלין כתב על כך בידיעות אחרונות השבוע. בשכל ש כשרוצים להחליף משהו, לבטל משהו, צריך באמת לבוא עם איזושהי תוכנית של משהו חלופי אחר. בוא נדבר עכשיו על הפגישות כן. שהיו לראש הממשלה נתניהו, קודם כל הפגישה עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, פגישה שלישית בתוך נכון. חודשים ספורים, נכון. אז שטראמפ נכנס לתפקידו. מצד אחד אתה אומר איזה יופי שנפגשים ומדברים והכל ברוח טובה, מצד שני אחד מדבר על תפוחים והשני מדבר על, לא יודעת מה, על תפוזים. טוב, אליבד ראש הממשלה נתניהו וגם אחר כך האמריקנים, הפגישה הזאת נחלקה לשניים, ההצהרות שנאמרו בהתחלה ולאחר מכן מה שקרה בתוך החדר. לגבי ההצהרות באמת ראינו פה, זה היה נדמה לפחות בשלב הראשון כמו פנדל של טראמפ לנתניהו, הרי נתניהו ולשכתו מסגרו את הפגישה הזאת כל הזמן כפגישה שהולכת לדבר על איראן, זה העניין העיקרי. כמעט ולא שמענו את המילה פלסטינים בתוך האמירות של לשכת ראש הממשלה, ופתאום מגיע טראמפ ומדבר רק על הפלסטינים, אפילו לא שמענו את המילה איראן שמה. בסופו של דבר מה שאנחנו מבינים גם מראש הממשלה וגם מחלק מהאנשים שנמצאים בסביבתו של טראמפ, כן דובר בעיקר על איראן. את יודעת, בסוף הדברים העיתונאים ניסו לשאול כמה שאלות, שאלו אותו מה עם הדיל האולטימטיבי, איפה זה קורה? אז הוא אומר, אנחנו עובדים על זה כל הזמן, constantly. כאילו, כל הזמן זה קורה שמה. תראי, אצל טראמפ, בדרכו הייחודית, הכל נשמע פחות או יותר אותו דבר. כלומר, ביטול ההסכם זה באותו גובה עם הסכם שלום בין הישראלים לפלסטינים, הכל זה פנטסטיק או גרייט, או יכול להיות מצוין, או יכול להיות אדיר, או זה כוחני, או בכלל. כלומר, הכל בסאונד בייטינג קטנים מאוד, לכן קשה להבין באמת האם טראמפ רוצה לשים את מלוא כובד משקלו. אנחנו רואים שבפועל זה לא קורה. גם השליחים שמגיעים לכאן לישראל, בעיקר ג'ייסון גרינבלט, מנסים מאוד, אבל לא מקבלים איזשהו גב גדול מדונלד טראמפ, זה לא נראה שזה בראש מעייניו, ולכן הפגישה כן התעסקה באיראן. לאחר מכן ראש הממשלה נתניהו נפגש פגישה שהיא חשובה לו פחות, דעת מה, אולי אפילו יותר במקרה הזה, כי כפי שאמרת, אם טראמפ נפגש שלוש פעמים עם הסיסי, נשיא מצרים, בפעם הראשונה
באופן פומבי, פגישה פומבית, כן דגל, לא דגל, לדעתי זה לא באמת חשוב במקרה הזה, אבל כן חשוב התמונה, לחיצת הידיים, יש כאן איזושהי אמירה גם מצד מצרים, באיזה צד אנחנו נמצאים, דובר גם על הרצון והצורך לעשות בכל מה שקשור לשלום האזורי, כמובן שדיברו גם על עזה ועל חמאס, וכיצד מטפלים בעניין הזה, כי זה מה שחשוב, נראה לי נוח לפחות על פי התמונות, על פי לחיצות הידיים, זה לדעתי הישג, אולי ההישג החשוב ביותר כרגע. התמונה. הפגישה הפומבית עם נשיא מצרים, עם ראש ממשלה ישראלי, דבר כזה לא קרה הרבה מאוד זמן. לא בטוח שהיו שם הבנות, כי המצרים... לא בהכרח. לא בהכרח שהיו כאן הבנות, לא בהכרח שלא היו הבנות. יש דברים שישראל, בעיקר בזירה הביטחונית, די רואה עין בעין ביחד עם מצרים, כל מה שקשור גם לטיפול ברצועת עזה, שימי לב גם כשיש עצירה או אין מעבר של סחורות או דברים כאלה, זה קורה גם בצד המצרי וגם בצד הישראלי. כמובן שעל מה שנקרא החבילה הכללית, איפה נמצאים הפלסטינים, כיצד מגיעים איתם להסדר, טוב, שם יש עוד כברת דרך בין שני הצדדים. כן, אני רוצה לשאול אותך, ליאור, על הפגישה עם הנשיא טראמפ. איך אפשר להכין פגישה כזאת כשמדובר בנשיא כמו טראמפ? קודם כל אני רוצה ככה לגעת בזנב של הדברים לגבי הסיסי. אם לא היה יחסים קרובים עם טראמפ, קרוב לוודאי שלא הייתה פגישה כזאת עם הסיסי. זאת אומרת, העולם שרוצה להיות קרוב אל טראמפ ומבין שיש בוס חדש ומבין שישראל קרובה ודלתות פתוחות, חלק מהשינוי מה שקורה באום חוץ מאלי ומה שקורה בעולם הערבי זה תוצאה של זה. עכשיו, ההכנה של הפגישה היא באמת... חלק בלתי נפרד, אולי יותר חשוב אפילו מהפגישה עצמה, ואם יש קשר ויש ערוצים פתוחים להבנתי בין הממשלים, זאת אומרת הקשר בין השגרירות ובין המועצה לביטחון לאומי לבין ה-NSC בארצות הברית, בעצם מכינים כל נושא לפרטה ואפילו ממפים בצורה הכי דקדקנית איפה חילוקי דעות, מה יגיד. אז איך קורה שנתניהו מדבר על איראן וטראמפ אומר לו, נדבר קודם כל על הנושא הפלסטיני? אז דעתי קצת חלוקה. נכון, יש פה איזשהו, וזה גם נובע מזה שהנשיא הזה הוא מדבר לפעמים כפי רצונו, הוא לא הולך לפי איזשהו סקריפט. ספונטני. אבל מה שראינו, אם מי שקרא את הרידאוט, את ההודעה שיצאה מהבית הלבן, אני חושב שראו שם כמה הישגים ישראלים, קודם כל ראינו שם תאום, יש פה שני ממשלים שרואים עין בעין את רוב הסוגיות. ודווקא בנושא הפלסטיני והאיראני, לדעתי, טראמפ נמצא באותו מקום. זה דברים שקרובים מאוד לליבו, הוא היה רוצה לבטל את ההסכם, הוא היה רוצה לראות שלום, שני הדברים קשים להשגה או בלתי מושגים בשלב זה, הוא היה רוצה לראות אותם בשלב יותר מאוחר. מי שקרא את ההודעה שיצא, כתוב שמה שמעבר לתהליך השלום, רוצים, מדברים על צעדים כלכליים תורמים. וזה כבר מדבר על זה שבמקום ה-great deal הזה, הדיל האולטימטיבי, אנחנו כבר מדברים על נושא, על הצעדים בוני אמון הרגילים, שאפשר בסוף לפרוט אותם ליחידות דיור, לאישורי כניסה, באמת הטכנוקרטיה של תהליך השלום, ואני חושב שזה איזשהו ההבנה, טראמפ הוא איש של חזון בהיבט הזה, כמו יזם, הוא מסתכל ואומר לצוות שלו פה, אני רוצה אחד שיהיו מלונות, ואני רוצה שתנקו את השכונה הזאת, כן. והצוות שלו הוא זה שבסוף צריך לגרום לזה לקרות, והצוות שלו, התפקיד שלו עכשיו, הוא בעצם לעשות תאום ציפיות מחודש, להגיד לו, תראה, זה יותר מסובך, ושאנחנו מדברים על הדיל האולטימטיבי, בוא נדבר מה זה אומר, או איך מגיעים לשם, ואני חושב שזה שם. התאום הזה... אז רגע, תן תמונת הראי של הפגישות של טראמפ עם יושב ראש הרשות הפלסטינית. אני חושב שזה גם זה הפתיע. הוא לא זכר את שמו, אגב, אתמול, הוא אמר הצד השני, היכולת של ביבי, ולמען האמת גם הצד השני, כלומר. אני לא הייתי מזלזל כל כך בנשיא הזה, הייתי אומר, הפלסטינים בעצם חזרו מהכפור, הם היו במצב שהם היו באמת חשבו שעולמם חרב עליהם, יום אחד הם הוזמנו, קיבלו טלפון, הוזמנו לבית הלבן, ובבית הלבן, למרות שהייתה ציפייה למחבש לחצים בנוגע לתמיכה במשפחות טרוריסטים ובהסתה, לא ניכר שהלחץ הזה היה מאוד מסיבי, ואנחנו רואים שמדי פעם אבו מאזן מעיז, מחציף פנים קצת יותר כלפי הנשיא האמריקאי, אבל אין מה להשוות בין היחסים, בין היחס שישראל כרגע מקבלת, לבין כמעט אני הייתי אומר שאר העולם, והדבר הזה ניכר, אני חושב גם למרות החוסר תאום, למרות הגליץ' הזה נקרא לזה בהצהרות המוקדמות, אני חושב שאנחנו רואים סך הכל דיפלומטיה במיטבי הצגה, ואנחנו צריכים לנחש מה קרה שם מאחורי הקלעים, כן. האם ההסכם הפסקת האש בסוריה לקח, היה בקדמת הבמה, האם איראן הייתה בקדמת הבמה, אנחנו לא באמת יודעים, וזה שגם אין הדלפות, זה גם הרי שהעניינים עובדים. כן, אבל חלק מהדברים בטח נדע. עוד פגישות מעניינות ששווה להתעכב עליהם של ראש הממשלה עם מנהיגים אחרים שבאו לעצרת? תראה, אני חושב שהפגישות צעדה אליהם באמת אולי הלב של הנושאים. עוד הפעם, אם הביקור הזה יהיה מוצלח, אז יהיו פגישות שאנחנו לא יודעים עליהם, או נדע עליהם שהצורך הפוליטי של מישהו בעצם יצטרך להוציא אותם, אם זה מנהיגים מהעולם הערבי המתון, כמו שהם מכונים, או פגישות אחרות. וסך הכל התמונה הזאת שראש הממשלה עושה רכבת של פגישות מדיניות,
משרת את התמונה הזאת שישראל היא אינה מבודדת, ישראל היא שחקנית רצויה בקהילה הבינלאומית, ויש משהו משתנה במערכת הבינלאומית מלפני כמה שנים. כן, אני רק אמר, משפט אחרון. משפט אחרון, ראש הממשלה נפגש גם עם ראש ממשלת יפן, נשיא רואנדה, נשיא פנמה. כמו שאומר ליאור, זה באמת יש לזה חשיבות ייצוגית. הדברים, האם בסופו של דבר הדברים נפרטים, זה לא קורה בדרך כלל בפגישות הללו, כי כמו שאמר, זה פגישות צד, זה פגישות של היכרות טיפה יותר מעמיקה. לאחר מכן, שאנחנו פתאום רואים את ראש הממשלה נוסע לאסיה או נוסע לאפריקה, הדברים האלה הרבה פעמים נולדים בפגישות האלה, אבל הדברים נסגרים שם. ברגע שהוא יראה איזה נסיך סעודי, או את השליט של הקטר מאחורי הקלעים או משהו, זה ליאור ויינטרוב ויניר קוזין, תודה רבה לשניכם. רק לא, קצת לא להתרגש, זה ריטואל קבוע, רצים מחדר לחדר. כן, אבל אני רוצה לשאול אותך, דווקא על פגישות אחרות עם ראשי הקהילה היהודית בארצות הברית. הפגישות שלא תהיינה. אלה שהיו ואלה שלא יהיו. תהיה פגישה קטנה בהיקף מאוד מצומצם של שישה מנהיגים, יושבי ראש ומנכ"לים של שלושה ארגונים מרכזיים. זהו. זה לא תואם את ההיקף של הפגישות בעבר. תמיד ראש הממשלה בא, הייתי אומר... שאולי הפעם, באמת, בגלל לוז, הוא עסוק בדברים יש אחרים. יש בעיית לוז. אני למדתי את הנושא מאוד מקרוב, כי אני באמת עוקב אחרי הנושא של יחסי ישראל לארצות הברית והקהילה היהודית עם ישראל. מסתבר שיש שם קרע גדול. כעס, תסכול. היינו בשבוע שעבר שם בסיור מטעם הסוכנות היהודית ואיגוד הקהילות היהודיות, ולמדנו את זה ושמענו, לא הייתה פגישה אחת שהם לא העלו את סוגיית הכותל והגיור. הכותל והגיור, כל הזמן. זה מציק להם מאוד. אני לא יודע כמה זה חשוב אולי אפילו כל כך, אבל זה הפך להיות לאיזשהו סמל, למעילה באמון, בגידה, דחייה, אי קבלה וכדומה. והם ציפו שהממשלה הזאת, וראש הממשלה הזה, שגם מכיר ויודע, וגם חתם על ההסכם, והממשלה שישרה, יכבדו אותו. הפרת ההסכם מתקבלת בצורה מאוד שלילית. וראש הממשלה רצה לחסוך לעצמו את המעמד הזה שהם משתלחים בו ופוגעים בו, הוא צמצם מאוד את הקשרים, אבל זה לא יעבוד כך. אי אפשר בלי יהדות ארצות הברית,